מדובר בהפעלה ראשונה מסוגה של את"ן, של סוכן סמוי, בתחום מוסכי הרכב וזיופי ספידומטר, זיופי טכוגרף. במהלך ההפעלה נאספו ראיות רבות נגד המוסך, שיש להם השפעה ישירה על הבטיחות בכבישים. זה לא אותנטי, הכל מפוגר. זה הכל מפוגר. עברו שנתיים, נסענו שנתיים, אנחנו עכשיו 2011. הוא לא צריך להביא אישור קיון חדש בשביל לעבור טסט, אוקיי? שיהיה לו גם אם עוצר אותו שוטר לבדיקה, צריך שיהיה לו אישור קיון. ההפעלה היא של סוכן מאגף התנועה ימ"ר את"ן, בשת"פ עם סוכנים מימ"ר תל אביב. הכוונה שלנו זה להמשיך ולהפעיל סוכנים כדי להתמודד מול עברייני תנועה ואנשים שמסכנים את משתמשי הדרך. עבירת השוחד שאתה משלם כסף למכון ואתה מקבל מה שאתה רוצה. לשנות את הקילומטראז', לקבל תעודת קיון, שהמשאית תקינה. באתי עם סובארו שעשה 300,000 קילומטר ב3-4 שנים. הגעתי למכון, הפועל במקום הוריד לי את זה ל100,000, שילמתי 300 שקל. לכל הכוחות אנחנו כרגע נכנסים למוסך. אנחנו נכנסים בצורה סמויה בשלב הראשון, כובעים על הראש. נעשה שם הקפאת מצב ונטפל גם בפועל וגם בבעלים. קיבלנו. تبغى لها حتى راح نحتاج الجزائر قبل هذا النورمال وهذا الفرج العريض. أقولي إيه بعد